מקו חברים, כאן דוד ביתי בעוד סרטון חדש והיום יש שונה חדשה בבולסטאר. אז כן, ויאללה בואו נתחיל. ותודה על 152 סאבים, אנחנו כבר בקקטוס להגיע ל-200 סאבים. תודה לכל מי שזה. יש שונה חדשה לבולסטאר, זאת אומרת כבר פתחת את הביג בוקס טיר הראשון, אבל יש כמה משימות, אז בואו נעשה אותם עכשיו, יאללה. קודם בוא ננסה את השחקן, הנה זה הבולפס, זה הבולפס החדש. זה הבולפס, כבר שיחקתי, זה העונה הקודמת. תראו לאיפה הגעתי, כי לא שיחקתי כזה מלא במשתמש הזה, כי יש לי עוד מלא משתמשים. עכשיו בסרטון הזה הוא יהיה חצי כזה דקות, כמה דקות הוא יהיה לנו. עכשיו בוא נחפש אותו. הנה הוא. זה גם בו כזה, כזה נדור. זה סקין שלו, נינג'ה. נינג'ה, קודם בוא ננסה את השלי. שלי, הנסיכה, בוא ננסה אותה. הסקין קולד לגמרי. יאללה בוא ננסה את שלי הזאת. או, זה לאט הולכת, או שזה אין אינטרנט. או, אולטימייט של הרוח. בסדר. בוא נראה כמה נזק לרובוט. בלי גדל פצלה. כמה מרחוק? 810 מקרוב. 2025. בסדר. בואו ננסה את האולטימייט. בואו ננסה את הגאדג'ט עם האולטימייט. בואו ננסה אותם. או, איך זה מוריד. ואת האחרונים, זהו. טוב, אז עכשיו נראה איך הזה שלנו מוריד וכמה הוא זה. קודם, לפני שאני עושה ניסיון, לייק וסאבי אחים. בואו נמשיך. מתרגש בקלות בגלל כל הזבל אש שהוא צריך לנקות ביותר. מכך הוא חוטף ומחטיף מכות הזעם שלו, הופך אותו למהיר ומסוכן יותר, אך בסופו של דבר הוא נרגע. בואו ננסה. רק עכשיו אני מנסה אותם. ועוד בהתחלה ניסיתי כי לא זה. לא ממש היה לי זמן. הוא מקרוב כאילו? הוא מקרוב כמה מוריד. לא רגע. אותו דבר, מרחוק ומקרוב זה אי אפשר מרחוק. ככה, הוא כמו פרנק אני חושב. אבל ההתחלה חשבתי שהוא כמו פרנק, כשראיתי סיפורים, כמו פרנק כזה. וכמה נעסק הוא יכול לעשות לרובוט? בוא נראה. אני חושב ש... בונוס. מרחוק הוא מוריד, מרחוק הוא מוריד יותר, מקרוב הוא מוריד. לא, זה רק לרובוט, זה ככה נזק הוא נותן לו. נשים את זה... בוא נראה. בוא נשים עוד. סבב, בסדר. יש סדר כזה. זה... בסדר, סבבה כזה.
טוב, עכשיו בוא נראה את אותו. Run free, my wee beasties! חברים, כבר הכנתי את התנאי שלך. אותו דבר אני חושב. סקין סבבה, מה? אני אומר לזה סבבה. אלה, תכתרו את גובת איך הסקין, לא יודע. אני כזה אומר לו סבבה, אבל... לא יודע איך אתם... תראו בתגובות, זה יענה לכם. אגב, אני הפסקתי כבר לענות לאנשים, אבל לזה אני אענה. בסוף גם לא הייתה הגוונה, אני לא יודע, לא יוצא לי איך להסביר את הטמנייל, אז אני אנסה לערוך את זה בפוטושופ. בוא נרוג אותו גם. אוי אוי אוי, עובד תדעו לו. אוי יפה. מה היא עושה? לא, מה היא עושה? מה יש לך פה? עכשיו בוא נשים את נני. את נני קיבלתי ממגד עם השיר החינם שהייתה שעשו את ההונאה הזאת עם הזה, קיבלתי אותה פה בצד, כזה. פה היה מגעתי בחינם. עכשיו בואו נתחיל משחק עם נניק. תראו, אני כבר דירוג 12 טוב. אני אעשה על זה סרטון עכשיו. גם נמשיך. הייתי צריך לעשות את הסרטון משלוש הבאים. רק עכשיו באתי, הייתי בחוץ כזה. אז הלכתי, לא יודע מה. הלכתי כזה ב-12. בואי נלך לקחת את התאורה הזאת. אני כזה טוב עם נני כזה. סבבה הייתי כזה. או, אבל למה זה לא זז לי? יש לי כזה תקיעות כזה, לא יודע. נזיז את זה ככה. תראו לי חברים. יש לי קצת לאגים, נכון. עברתי קצת את המוזיקה. חברים, לייק וסאב לפני שאני פורק, לפני שאני פורס פרצוף. נעשה את הפרצוף הזה. הכי חלמתי זה להגיע ליותר סאבים. אוי, שיט, איזה קרוב. וואו, כמה תשע, שובה. ארוונות קצת, אני 13,000. אני אעשה את זה גם סרטון וגם... חברים, יהיה אחים. בשני, שישי, יהיה לנו סרטון מהיום. אבל שאחד לתשיעי כבר חוזרים ללימודים, בלי חיסון אי אפשר להתחיל לימודים. סיוס. אי אמן. תוך כמה זמן נכתוב פה? אגב, בוא נשחק. רק אני אבדוק כמה זמן אנחנו בלייב. אם אנחנו בלייב. 9 דקות כבר. או-או. טוב, אז בוא נמשיך. עכשיו אני אראה לכם כמה זמן כבר לאחרונה לא העליתי סרטון. נכנס לגוגל. נכנס לפה. חבר'ה, מקווה שזה יעבוד. אני
להיכנס לדוויטי, לערוץ הרשמי שלי. ניכנס פה, הערוץ שלי. הנה, לפני שבוע, לפני שבועיים, לפני שלוש שבועות, לפני שלוש שבועות, מיינקראפט, ובעשר, הנה, זו העונה החדשה בבאז, העונה החדשה. טוב, זהו, אז בוא נמשיך. בסרטון שלנו, אז יס, בוא נמשיך במשחק פשוט, אלא אין לנו מלא זמן כזה. אני כזה חשבתי שזה יום שלישי עונה, אבל אמרו לי שזה יום שני, גם שפעם שעברה זה ככה שהיית בעל. יש כאן שתי תאימון, יאללה בוא ניקח את זה, נעשה כזה מפרגן בזה. אם אתם לא שומעים אותי כזה טוב, אני אנמיך את המוזיקה קצת, ואתם שומעים אותי עכשיו. עשיתי כזה קצת לאגינג. לא, יש לי לאגינג, יש לי לאגינג, יאללה. זה היה סגון שלנו להיום. רומיו יוניפורם פוקסטרוט פוקסטרוט. זה היה סגון שלנו להיום, רק הראיתי לכם את הזה. פעם הבא זה יהיה סרטון יותר מטורף מזה. תודה חברים שנהנתם מהסרטון. זה היה סרטון להיום. לייק בסוף חברים, יחים. יום שישי סרטון המשך של זה. כי זה היה סרטון קצר. וביי חברים. אוהב אתכם, מקווה שאהבתם, שימו לייק וסאב ופעמון, נתראה בסרטון הבא, יאללה.